שלום רבי גרשון. שלום לך ידידי. משהו שאתם לא יודעים עליי. וואלה, אין לי מושג, זה התקרה. אתם לא יודעים עליי. הבעיה שנראה לי שאשתי משתפת כל דבר אפשרי באינסטגרם, אז אני נספתי להגיד, אני מבשל הרבה, אבל נראה לי זה ידוע. וואלה, אני בן אדם מאוד משעמם, אני חייב להגיד. אין לי איזה משהו יוצא דופן. אני חי חיים מאוד רגילים, בבית רוב הזמן, או שאני עושה מתיחות, כמו ש... אבל זהו בגדול. האמת שזה משהו שאבא שלי השריש לי מגיל מאוד קטן בהקשר של להיות מקצוען, בהקשר של הספורט, ממש, כאילו אני זוכר את זה מאז ומתמיד, שהוא היה דוחף אותי, את אוכל פה ואת אוכל שם, וזה משהו שהושרש בי ולקחתי את זה איתי גם שהייתי לבד בחול, וכמובן הרצון להיות כמה טוב שאני יכול, הכי טוב שאני יכול, ולהשתמש בתזונה כדי למקסם את היכולות ואת הביצועים. אין לי איידול ספציפי, אבל לאורך השנים היו הרבה שחקנים שהיו משמשים דמות לחיקוי מבחינתי. שהייתי ילד זה היה פויול וג'ון טרי, והיום אני מאוד מאוד אוהב את ון דייק מליברפול. אין לי מישהו ספציפי, אני מעריך הרבה מאוד שחקנים, הרבה מאוד אנשים. אגב, לא רק בכדורגל, בהרבה תחומים של ספורט, אבל אני אוהב לקחת השראה מהרבה אנשים. הוא כבר שסבת על הפלוטו. כן. האמת שזה משהו שתכננו עוד בפורים שנה שעברה, שהיא רצתה, שוב פעם, אני ילד טוב, אני רוצה מה שאומרים לי בבית. אז נטע אשתי רצתה כבר שנה שעברה שנעשה איזה משהו בתחפושת שהיא תשים באפלונדינית, ואני אצבע כמובן לבלונד, כי אני צריך לעבוד יותר קשה. וזהו, וזה חלק מהתחפושת שעשינו. התחפשנו, פתחה רצינו להיות רובוטים, אבל הטיבושת הייתה צמודה מדי, אז זה הפך להיות ספייס קאפל או זוג חלל או משהו כזה, אבל עם טוויסט בלונדיני. אין לי חבר ספציפי, כי יש לי הרבה שחקנים שהם חברים מאוד מאוד טובים. אני נמצא פה כבר 6 שנים ויש פה הרבה שחקנים שעשו איתי דרך ארוכה, אז באמת יש הרבה שחקנים שאני מחובר אליהם. אולי הייתי אומר רק את רז, כי אני עושים את התואר ביחד, אז יש לי איתו יותר שעות, אבל באמת שאני יכול להגיד כמעט על כל חבר בחדר הלבשה שאני מאוד מאוד אוהב אותו, אני את כולם, אני באמת אוהב את כל השחקנים בקבוצה. למה אמרתי את הקוקו? האמת את הקוקו הרחתי בסוג של בריאת מחדל בגלל הקורונה שלו לספרים, אז אמרתי יאללה, פעם אחת בחיים אני אנסה להאריך שיער וזרמתי עם זה, אבל זה היה מאוד מאוד קשה, במיוחד למישהו כמוני שכזה, אני לא אוהב להשקיע הרבה זמן בגינדורים וכל מה שמסביב, אז זה היה לי מאוד קשה לתחזק את השיער עם המקלחות ולהסתרק. חיכיתי ליום ששוב פעם שאשתי תאשר לי להסתפר. וברגע שקיבלתי את האור ירוק, עשיתי את זה בשמחה רבה. זה לא שאני מעביר כל דבר שאני מעלה, זה היא מעלה לי. האינסטגרם שלי פתוח לה בטלפון והיא מעלה הכל. אני בדרך כלל רק משתף דברים שמתייגים אותי, זהו. היו לי הרבה רגעים שמחים. כמובן, לצד הרבה רגעים גם לא יפים. אני תמיד אומר לחברים שלי, או לספורטאים צעירים, שהרבה פעמים בקריירה אתם תחוו קשיים וכישלונות, ורוב הזמן אתם גם תהיו לבד. אבל הרגעים היפים האלה זה מה שבעצם שווה את כל ההקרבה והסבל במרכאות. אז כמובן שהאליפויות שלקחתי בקריירה זה היו רגעים מאוד מאוד משמחים. האליפות הראשונה במכבי חיפה זה משהו שאפילו אני חושב עליו עכשיו, יש לי צמרמורת. זה היה רגע מדהים. וגם אני זוכר את השער שכבשתי בנבחרת ישראל נגד פורטוגל, זה באמת גם אחד הרגעים העוצמתיים שהיו לי בחיים. אבל באמת היו כמה רגעים מאוד מיוחדים, אבל אני חושב שהאליפות הראשונה בחיפה זה היה משהו שאי אפשר לתאר. לא, תשמע, סיצל.
האמת שאני אומנם לא נראה, ובמיוחד עכשיו עם הצבע שיער, אבל אני חצי עיראקי, והדבר שאני הכי אוהב זה הקובה של סבתא שלי, סבתא נג'יה, שתחיה עד 120 בעזרת השם, וזה הדבר שאני הכי אוהב. לא תמיד ככה, אני בא מבית מסורתי, אבל לא בית דתי או משהו, אבל בוא נגיד בצבא התחלתי להניח תפילין, וככה עם השנים התחלתי לקחת על עצמי עוד ועוד ועוד. אני מאוד מתחבר, אני מאוד אוהב את הדרך של התורה וכל היופי שבדברים האלה, איך שהתנהג בן אדם, בעיקר בכל הדבר של בן אדם לחברו, מאוד מאוד מתחבר על זה, ואני משתדל לעשות את הכי טוב שאני יכול, גם ברמה של הדת וגם ברמה של החיים עצמם. אני חושב שהתשובה כבר היא ידועה מאוד. אני גם תמיד אומר לאנשים שאומרים למאביס, מאביס, תפסיק לצעוק. אני אומר להם, הוא לא צועק, הוא מדבר, תבינו את זה, זה הדיבור שלו. שש, שבע, משהו כזה, אני בערך הממוצע שבע פחות או יותר, שש וחצי, שבע. האמת שמגיל קטן אני לובש את הספרה חמש, מאז ומתמיד, לא היו הרבה רגעים בקריירה שלא היה לי את הספרה חמש על הגב. תמיד שחמש לא פנו הייתי לוקח 55, וכשהגעתי למכבי חיפה אז חמש היה פנוי, לקחתי חמש, ואבא שלי הייתה לו איזושהי תחושה שכל פעם שאני עם הספרה חמש על הגב משהו רע קורה, בין אם זה פציעות, בין אם זה, כאילו גם הוא מסתכל אחורה בשנים שהייתי בבלגיה, הוא אומר תמיד שהיה לי את הספרה חמש על הגב נפצעתי הרבה. אז הוא ביקש ממני שברגע שאחרי שלוש שנים אני לא טועה, הוא ביקש ממני אם אפשר להחליף את ה-55. אז החלפתי, והאמת ש... מאז אתה רק מצא. לא, האמת שלא, מאז נגמרו הפציעות, אתה יודע, כל הפציעות פה התרכזו בשלוש שנים הראשונות, אז... רגע, אבל בן פורת יוסף, כן, שלא עושה מה זה. אני לומד באקדמית אונו, את התואר שהוא עשו אותו מיוחד לספורטאים שיוכלו לשלב את זה עם הספורט, זה נקרא חינוך חברה עם התמחות בספורט. אני עושה את זה ביחד עם רז מאיר, ויש עוד כמה שחקנים גם בליגת העל שעשו את זה, וגם בליגה הלאומית, והרבה תחומים של ספורט. בינתיים אנחנו נהנים מאוד, כי יש אווירה מאוד טובה, ואנשים שהם פחות או יותר בפרופיל שלנו, אז זה נחמד מאוד. אתה יודע, זה מצחיק, כי מרוב שאני לא מכיר את הסיטואציה, כל פעם שאני, לא כל פעם שלא, אמרתי כל פעם כאילו זה קורה כל שבוע, אבל כבר שיוצא לי פעם ושאני מפקיע גול, אני... אתה כאילו, אתה לא יודע מה לעשות, אני פתאום עושה כזה, מה היה פה עכשיו כזה? ותמיד אני חושב על זה בדיעבד, שאני כאילו לא מבין מה קורה פה על איזה כמה שניות, ואז אני מעכל ואני, יאללה, אני... היינו עם קורונה? בדור שעבן. כן. לא בחוץ, בבית. נכנסת אחרי 5 דקות, אתה גול. כן. לא, זה היה ב... כן, גם בתאור ירושלים, בטדי, גם היה... הפקעתי בו ואני כזה. מה הולך פה? האמת שהיה לי, כשהייתי ילד, היו לי שני חלומות, להיות שחקן כדורגל ולהיות חייל קרבי. אז אני מתאר לעצמי שאם לא הייתי בכדורגל, הייתי איזה שהולך עם איזה קריירה צבאית. אולי אם לא, אז אם אני במגזר הפרטי, אני אולי הייטק, כי בבית ספר מאוד אהבתי מדעי המחשב, אני ממש לא אהבתי בית ספר, כאילו, שלא, אני רוצה פה לצורך איזשהו רושם, סניתי בית ספר. אבל מדעי המחשב מאוד מאוד אהבתי והתחברתי, אז אני חושב שאם לא כדורגל הייתי הולך לכיוון הזה. טוב, אז תודה רבה לכל מי ששאל שאלות, ואני רוצה עכשיו להעביר את המיקרופון לפני.